אפשר, בונה, זה כאילו... אין דבר, אני לא יכולה להבין את זה, לא יכולה להבין את זה. לפעמים ביקשתי הכוונה, שתיתן לי עוד עצה טובה או רק תמונה, והייתי שוב מוצא עצמי בשאלה שאין לה תשובה, והלב שלי עבר ימים שבהם כבר לא ידעתי מה קורה בפנים, מנסה להתגבר עכשיו על מכשולים דרך צליל המנגינה הישנה. וכשאבא לא היה יכול לדבר איתי, הייתי אז שומר הכל בתוך חדר שגם ככה לא היה גדול, איך הייתי מסתגר בורח מהכל. וכשאבא לא היה יכול לדבר איתי, הייתי אז שומר הכל בתוך חדר שגם ככה לא היה גדול, איך הייתי מסתגר ובורח מהכל. כשהזמן חלף לו ועבר, זיכרון מצא אצלי בראש לא נשאר, איך הייתי מול מראה עומד לבד ושר שירים של אהבה. וכשאבא לא היה יכול לדבר איתי, הייתי אז שומר הכל בתוך חדר שגם ככה לא היה גדול, איך הייתי מסתגר בורח מהכל. וכשאבא לא היה יכול לדבר איתי, הייתי אז שומר הכל בתוך חדר שגם ככה לא היה גדול, איך הייתי מסתגר ובורח תודה רבה. איזה קהל, איזה כיף. תודה.